Gern meine ich das Leben mal schon auf. Warum ich jetzt nicht sagst, okay? Okay, Mann, das hab ich hier auch. משהו עם היד או לנסות כאילו משהו? כן, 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 אתה רוצה לקרוע. אוקיי, סבבה, אני אעשה. תכנסי עליו, תכנסי עליו. רגע. ועד, אקלה. מעולה, מעולה. עכשיו אנחנו בסצנה של הרגע של הדי-ג'יי. פאקינג לחנוק אותו, והוא הולך לפנוע את זה. יותר מחשוף, רוני. איך נקלטתי למצב הזה? פתאום אני לא יודע. כן. יס. קאט. שלום. אם אתה תעציל. למה אתה צריך לדעתי? כולם הורגים אותך. היי. אני רוב עליהם מאוד. עכשיו, תרימו אותו. אתם הולכות להכין ממנו ג'וי. שנייה רגע. רגע. יש לנו? כן, אקשן. אוקיי, מה אתה? מעולה. יש לנו, אפשר לקחת עוד טייק של זה? מעולה.